אנחנו מדברים הרבה על מצלמות ועל איכות המצלמות, אבל האמת היא שזה לא הדבר הכי חשוב. מתברר שהדבר הכי חשוב בהתחברות מרחוק זה איכות האודיו. 85% מהשיחות בעולם הן שיחות היברידיות. זה אומר שלפחות אחד מהמשתתפים יתחבר מרחוק. אם אנחנו לא ניתן לצד השני אודיו באיכות גבוהה, ואנחנו לא נוכל לשמוע אותו באיכות גבוהה, כל השיחה הזאת לא תוכל לעבוד. הפלטפורמות מציבות לנו אתגר נוסף עכשיו, שהוא בעצם היכולת שלנו לקבל אודיו מספיק איכותי, כדי שנהפוך אותו לשירותים מתקדמים, כי אנחנו בעולם ה-AI. אפשר לקחת את הסיכום של השיחה הזאת, אפשר לתמלל אותו, להוציא תקציר אוטומטי וכל הדברים האלה. שוב, כדי שזה יעבוד, חייבים מערכת אודיו איכותית. קרסטון נכנסת בדיוק לקובייה הזאת, ומשקע מערכת חדשה של פתרון של Intelligent Audio, שתאפשר לנו התקנה פשוטה ומהירה, שכל אחד יכול, בלי להיות מומחה אודיו בינלאומי. לב המערכת זה היחידה הזאת שנקראת NACS AP100. NACS AP100 הוא בעצם לב המערכת, הוא זה שיתחבר לשאר הרכיבים במערכת, הוא יעשה את העיבוד של האודיו, את Echo Cancellation מי שמכיר, והוא מתחבר לרשת. מהצד השני הוא מתחבר ב-USB למחשב שלי. לא משנה אם זה מחשב נייד, מחשב קבוע, עולמות של זרום או מוטים זרום, יקבלו את פתרון האודיו לחדר. אל אותו רכיב NACS אני עושה פארינג באמצעות הרשת לרכיבים של מיקרופון ברמקול. זה יכול להיות יחידה אחת מאוחדת. למשל היחידה הזאת, יחידת ספיקרפון, שכוללת גם מיקרופון וגם רמקול, מאפשרת לי קליטה של 2.3 רדיוס, זאת אומרת יותר מ-4 מטר בקוטר, ובעצם עושה לי את הכל. אני גם שומעת דרכה וגם מהמיקרופון. איך אני מחברת ביניהם? דרך הסוויץ'. כי זה מתאים לחדר של עד 4.6 מטר. אבל תראו לכם שיש לי חדר יותר גדול, חדר שהוא יותר ארוך מזה. עכשיו אני יכולה לשים 2 כאלה, 3 כאלה, אפילו 8 כאלה על AP101. אם אני רוצה פתרון שמבוסס על רמקולים בתקרה למשל, אני יכולה לקחת רכיב שהוא רק מיקרופון ולעשות פארינג עם רמקול תקרתי. גם הם מתחברים לתוך המערכת הזאת דרך הסוויץ', או לעשות מערכת שמשלבת ספיקרפון עם מיקרופון פשוט. כל מערכת כזאת מודולרית לחלוטין יכולה לתת לי פתרון לכל גודל של חדר. לפרטים נוספים דברו איתנו.